תארו לעצמכם בית כלא של פעם, צינוק, חפירה באדמה. לא תנאים של בית מלון, ולא תארים, ולא מסכי לד. בית כלא על כל המשתמע. ואחד האסירים המפורסמים בהיסטוריה היהודית, יוסף הצדיק עליו השלום, שהוא שם בבור הכלא על לא עוול בכפיו, בשל עלילה מרושעת וזדונית של זאת שהוא עבד אצלה, אשת פוטיפר. יוסף יודע שהוא נקי כפיים והוא נמצא בבור, והוא מורחק גם מאחיו, מאביו האהוב. הוא נמצא רחוק רחוק מהם, הוא נמצא בארץ מצרים, מכרו אותו לעבד. הוא מוסד את עצמו בסיטואציה כל כך קשה. בוקר אחד הוא קם, והוא רואה את שני האסירים שחולקים איתו את אותו חדר, שר המשקים ושר האופים, עם פנים קצת נפולות. פונה אליהם יוסף ואומר להם, מדוע פניכם רעים היום? למה אתם נראים לא טוב? ואני שואל את עצמי, מה? תגיד, מה אתה מצפה לראות? פנים של פורים? פנים של שמחה? כלא, צינוק, צינוק אכזרי. שם זה מצרים, אין קיצור שליש, אין התנהגות טובה, אין חנינה, שום דבר. זה יכול להיות פה עד יום המוות. מה השאלה הזו, מדוע פניכם רעים היום? אלא מה? יוסף הצדיק, גם כשנמצא בבור תחתיות, תמיד זכר את הקדוש ברוך הוא. תמיד זכר מה התפקיד שלי כיהודי. התפקיד שלי כיהודי, בן לאברהם, יצחק ויעקב. התפקיד שלי כיהודי, שאני, בנו של השם יתברך, אני זה שמופקד בעצם להביא את האור של השם יתברך גם למקומות הכי נידחים, הכי אפלים, כמו שכתוב על יוסף, אין שר בית הסוהר רואה מאומה בידו, באשר השם איתו, וכל אשר השם הוא עושה מצליח. יוסף חי את האמונה הזו שהשם יתברך נמצא איתי, וגם כאן עליי להיות השגריר הנאמן שלו, ובתור שגריר נאמן שלו, כשאני רואה בן אדם עם פנים קצת נפולות, יחסית לפנים הנפולות, שזה בדרך כלל בכלא, הפנים הרגילות, הסטנדרט, אני מתעניין, ואני שואל, מדוע פניכם רעים היום? אכפת לי. אחים יקרים, מה זה הביא בעצם? זה הביא את הגאולה של יוסף. תראו לעצמכם שיוסף היה רואה אותם ולא מתעניין בהם. אז הם לא היו מספרים לו על החלומות. הוא לא היה פותר להם את החלומות. ואז אי אפשר לדעת, כמובן לבורא עולם לא חסרים דרכים. איך להציל בן אדם. אבל בכל אופן, האופציה הזו הייתה ננעלת בפניו. אם יוסף לא היה מתעניין עם שר המשקים ושר האופים, למה פניהם רעים? ייתכן מאוד שכל איך שהסיפור הזה התגלגל, הכל היה שונה לחלוטין. מה שגרם ליוסף את הגאולה שנתיים אחרי, זו עצם ההתעניינות במי שהיה שכנו לתא, שהוא שואל אותם, מדוע פניכם רעים היום? הוא גילה אכפתיות. הוא ייצג נאמנה את תפקידו בעולם כצלם אלוקים, שיהיה אכפת לך, ואגב שמדובר בגויים שחולקים איתך את אותו תא, בפושעים שחטאו למלך מצרים, ואתה זך ונקי. עם זאת, יוסף הצדיק ידע, שאם אני רואה אדם במצוקה, אני זה שניגש אליו. אני זה שמתעניין בו. גם אם הוא עצמו לא פנה אליי בכלל. זה נקרא בתלמוד מושג של פתח פיך לאילם. אתה רואה פעם בן אדם שמשהו מעיק עליו, אבל הוא לא משתף. נסה לדבר על ליבו, נסה לדובב אותו. תראה לו שאכפת לך ממנו. תראה לו שהשמחה שלו זו השמחה שלך, שהעצב שלו זה העצב שלך. פעמים רבות. וזה אמר כבר חכם מכל אדם, דאגה בלב איש ישכנה, דורשים רבותינו, דאגה בלב איש ישיחנה. האם הכוונה ישיחנה מדעתו, או ישיחנה לאחרים, אבל בעצם אין סתירה בין הפירושים. עצם העובדה שאדם לפעמים מספר את אשר על ליבו, כבר הוא מצא פתרון, כבר הוא מתנחם, כבר הוא מרגיש מישהו נושא איתי בעול הזה. אנחנו לא נמצאים בבור, ברוך השם. אבל נמצאים לנו בתקופה שבאמת רבים האנשים שמהלכים בינותינו, שיש להם מועקות, שיש להם קשיים. נכון? צריך לעשות את זה ברגישות. יש אנשים שלא בגלל שלא אכפת להם מהזולת, הם לא שואלים, הם פשוט אומרים, מה אני צריך לחפור? מה אני צריך לשגע אותו? אני רוצה לגרום לו אי נעימות? נכון, תעשה זאת בחוכמה. הקדוש ברוך הוא נתן לך כלים. השתמש בשכל שנתן לך בורא עולם. מחד, לא מדי לחפור מה שנקרא בלשון העם, ומצד שני לא להתעלם. התעלמות היא הכי מסוכנת. מי יודע כמה נפשות אנחנו יכולים להציל
ומעשים שבכל יום שאנשים באמת זוכרים את הפנייה, זוכרים את החיוך, זוכרים את היחס שהם קיבלו, וזה נתן להם מבט אחר על עצמם, מבט חדש לחיים. נעשה זאת, ונזכה באמת להיות שליחים אמיתיים בעולם הזה. נזכה קצת לפזר את הערפל ואת הענניה ואת הקושי שאנשים שאיתנו בדור שלנו עוברים, ובכך נייצג נאמנה את הצלם אלוקים שבקרבנו, ונעיר את העולם כולו בעזרת השם, באור אלוקי של חן, חסד ורחמים.